שלום, שמי דרן סימון, אני מנהל חברת נטפאוור co.il, שירותי אינטרנט מתקדמים. אני רוצה להסביר לכם איך פאנל שרתי המשחק שלנו בעצם עובד ואיך אפשר להירשם ובעצמכם אפשר לקנות את הסלוטים בלי ליצור איתנו קשר. זה גם יחסוך לנו זמן ובעצם אפשר לקבל את השרת משחק שלנו. טוב, אנחנו נכנסים לכתובת האתר controlgame.net, הולכים ליצירת חשבון באתר, שם משתמש, אני אעשה טסט 1, 2, 3, סתם דוגמה. אני אקיש את כתובת המייל שלי, סיסמה אני אעשה 1, 2, 3. אני רוצה עכשיו שיהיה לי 32 שחקנים. אני אסביר לכם מה הכוונה של סוג משתמש. H של זה בעצם Counter Strike ו-Condition Zero, H של 2 זה Counter Strike Source, SAMP זה GTA, ו-TF2 זה Team Fortress. טוב, אני רוצה משחק עכשיו של Counter Strike. אני רוצה שלי במחיר של 72 שקל, 32 סלוטים. כדי להירשם לפאנל בעצם חייב לשלם, בלי זה אתם לא תוכלו להירשם, כדי שלא יהיה לנו משתמשי ספאם. נלך פה לרג'יסטר, נעבור לדף תשלום. כרגע זה עובד רק דרך פייקול, בעתיד יעבוד על פייפל ועל עוד סוגי תשלום. אני משתמש במערכת בבדיקה שלנו. גם פה אני ארשום את כתובת דואר האלקטרונית שלי, אני אעשה אישור במערכת בדיוק. הנה, אני עכשיו אמור לקבל מייל. עם הפרטים. זהו המייל, זה מראה לי את הסוג שנרשמתי בפאנל. טסט, אתם רואים את הסיסמה כמובן, טסט 1, 2, 3, והנה מופיע לי 32 סלוטים, מה שקניתי. אני יכול להתקין את השרת משחק, Condition Zero ו-Counter Strike כמו שהסברתי מקודם. בואו אני אתקין Counter Strike לדוגמה, זו פעולה שיכולה לקחת טיפה זמן אז אני אחסוך את זה. טוב, בואו נחזור לסרטון שלנו. אז התקין את השרת, התקנתי שרת של 12 סלוטים, נשאר לי 20 סלוטים ל-29 ימים. יש לי כאן אשף הגדרות, אני קובע את שם השרת, סיסמת הניהול שלו, סיסמת כניסה במידה ואני רוצה. יש לי כאן גם התקנת מודים, מגוון מודים, זה רשימה שתמיד מתעדכנת. יש לנו כאן הגדרות שדרכם אנחנו רואים את ה-FTP בעצם. זה לא שרת שישאר, אל תדאגו. אנחנו לא מעוניין כרגע בשרת הזה, אבל אני יכול ללכת להוספת סלוטים בשיחת טלפון. במידה ואני רוצה שיהיה לי את כל המשחקים שיש בפאנל, אני יכול לשלם 10 שקל ובעצם עם ה-20 סלוטים שיש לי לפתוח עוד משחקים. אני יכול גם לעשות דבר כזה, ולא רק לשלם 10 שקל, ואני יכול להוסיף דרך סלוטים למשתמש שלי בשיחת טלפון גם דרך כאן. נגיד אני רוצה ב-99 שח 40 סלוטים, אני לוחץ על זה. כמובן שמה שאתם רואים פה זה מערכת הבדיקות שלנו, אתם תצטרכו להתקשר ובעצם לעשות את כל הפעולות. והופה, נוספו לי 60 סלוטים לחשבון, היה לי 20, קניתי 40, כרגע יש לי 60 סלוטים בחשבון. אני יכול בעצם, בואו נשדרג את המשתמש גם לפאנל, שתראו בעיקרון איזה משחקים יש. הנה המשתמש שלי כרגע הוא Game Reseller, יש לי כאן
Condition Zero, Counter Strike, זה משחקים שכרגע מוקפאים, מכיוון שאין אותם על השרת, הם יותקנו, אבל יש פה מגוון משחקים, כגון San Andreas, Counter Strike Source, Condition Zero, ומה שאתם רואים פה גם בעתיד ייכנס אלינו, זה אפשרויות מעולות. ויש לנו פה Game Reseller. כאן היה נתנאל סיבוני, מנהל חברת NetPower. מקווה שעזרתי לכם להבין את הפאנל איך הוא עובד. יום טוב, תודה שצפיתם בי, להתראות.